אנשים הקרובות, שוב פעם אני מיכל, היום אני אעשה לכם את הסרטון מה בתיבת הדואר שלי. שלחו לי לאחרונה, או יותר נכון בשנה האחרונה, כל מיני מוצרים לסקירה, וחשבתי למה לא להגיד לכם מה דעתי עליהם. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז נתחיל מהמוצרים שסבוקן שלחו לי. הם שלחו לי את הסיסי קרים החדש שלהם, שהאמת שהשתמשתי פה באחד הסרטונים שלי, אני אשים לכם קישור למטה. אז כן, זה בעצם קרם מייקאפ שמשולב עם מקדם הגנה, SPF 30, שזה המון, וזה מתאים לאור רגיל עד מעורב. זה גם מונע בעצם פיגמנטציה, וכמובן מגן מהשמש, כמו שאמרתי. וכן, אני יכולה להגיד לכם שמאוד אהבתי אותו. הכיסוי שלו, הייתי אומרת, בין בינוני באמצע כזה, הוא לא גבוה מדי והוא גם לא קל מדי. הוא סבבה לגמרי להשתמש בו ביום יום, אני חושבת שזה יכול להיות מצוין. ותסלחו לי על הקול שלי, אני קצת מצוממת וצרודה. בכל מקרה, אז אני קיבלתי את זה בגוון גולדן סנד 50, כן. וכמו שאתם רואים ככה זה נראה. וכן, אני חושבת שזה הגוון היותר כהה. יש לזה שני גוונים, וזה הגוון הכהה יותר. לגבי העמידות של זה, זה היה סבבה לגמרי. אוקיי, אז הדבר השני שהם שלחו לי, זה בעצם קרם לחות אקטיב להרגעת אור אדמומי ומגורה, שכן, יש גם בנוסף לזה מתנה, שזה דוגמית קטנטונת של ה... אסנס, סרום, סמוד, סנסיטיב סקין, שהאמת שהשתמשתי בזה פעם. המוצר הזה ממש ממש נעים על האור ומותיר לו ריח מאוד נעים. זה מרגיע את האור ומשאיר את האור מאוד רך. ולגבי הקרם לחות, זה בעצם מיועד ליום, בבוקר. זה כמו קרם לחות רגיל, תשתמשו בו אחרי שאתם שוטפים את הפנים שלכם. אני מאוד אהבתי אותו, הוא מאוד עזר לאור האדמומי שלי ובהחלט הפחית את זה. הוא ממש קל למריחה, נספר בקלות, הוא לא שמנוני, באמת אחלה, אני ממש ממש אהבתי אותו וגם יש לו ריח מאוד עדין. והקרם פנים הבא הוא על אותו עיקרון, רק שהוא שמים אותו בלילה לפני שאתם הולכים לישון. אז זה בעצם משחה מרוכזת להרגעת אדמומיות באור, שזה, הייתי אומרת, מתייבש מאוד מהר. צריך למרוח את זה מהר על האור, כי זה מאוד, אחרי זה גורם, הוא משאיר את האור טיפה יבש, הייתי אומרת, וגם קשה למרוח אותו בקלילות. אותו לא מורחים על כל הפנים, מורחים אותו רק בנקודות מסוימות שיש לכם אדמומיות או שהאור שלכם מגורה, וזה למה צריך קצת חומר על הפנים ולא יותר מדי. כמו שאתם רואים זה גם קטנטון, כי זה אמור להספיק לכם להמון המון לילות. והדבר הבא שקיבלתי זה מחברה שקוראים לה רשל, שם יפה. אז בואו נראה מה כתוב פה. בעצם זה סדרת מוצרי טיפוח מחומרים טבעיים. זה טוב, טבעי תמיד טוב על הפנים שלכם. והערכה הזאת זה לאור צעיר, לא צעיר עד כדי כך, זאת אומרת 20 פלוס. אני בת 21, אז זה יכול להתאים לי. המוצר הראשון זה ג'ל סבון פנים, שבעצם לניקוי הפנים קוראים לו רשל קלינזר, והוא 100 מיל. כן, ויש לו ריח מאוד נעים, ממש אהבתי. אמרו לי פעם שאם סבון לא עושה קצף זה מאוד טוב, אז הוא לא עושה קצף. הוא מאוד שקוף על הפנים, ובאמת מאוד קליל לשטוף איתו את הפנים, אז זה ממש אחלה, והאמת שממש אהבתי אותו. והדבר הבא זה פיץ' פילינג, שזה בעצם פילינג לפנים. זה 50 מיל, הוא בעצם לבן עם נקודות חומות כאלה, שהנקודות החומות האלה זה בעצם הפילינג עצמו, הכדורים. יש לו ריח מאלף, אני לא יודעת לתאר לכם, אבל הוא מאוד מאוד אלים. עכשיו בטח אתם אומרים, מה זאת אומרת אלים? מה, הוא מרביץ לך? לא. אבל פשוט הוא... פילינג מאוד מאוד קשה ולא הכי נעים על הפנים, וזה מאוד שורט את האור. אני אישית לא התחברתי לפילינג הזה, אני חושבת שלאור רגיש הדבר הזה לא יתאים. והדבר האחרון זה בעצם קרם פנים עם מקדם הגנה 30, כן, וגם הוא 50 מיל. עכשיו אני אגיד לכם את היתרונות ואת החסרונות.
הריח שלו, אין מה לומר, וואו, בריח של פרחים, משהו מדהים, אבל הוא מאוד מאוד סמיך וקשה למריחה, כי הוא צריך למרוח אותו הרבה עד שזה לגמרי יספק באור. הייתי אומרת שהוא מתאים לאור יבש, עד יבש מאוד, ואני לא יודעת אם זה יתרון או חיסרון, נגיד בחורף האור שלי ממש יבש, אז זה אחלה להשתמש בזה. החיסרון שאני חושבת שהכי גדול בו זה שאין לו כפית, והידיים שלנו, כמו שאתם יודעים, האצבעות עם מלא מלא חיידקים, ופשוט לקחת עם האצבע ככה את החומר זה לא טוב. זה משאיר מלא חיידקים וזה מלכלך את זה, ולא יודעת אם הם היו שמים כפית או משהו, אני חושבת שזה יכול להיות ממש טוב. ומה שאהבתי שהוא מאוד לחוטי ואני אוהבת להשתמש בו מתחת למייקאפ. אוקיי, והדבר האחרון שקיבלתי זה בגדים לסקירה מוואן אייטם, כן, זה השקית כבר. לא בעולם שלנו. למה? כי אני בעצם לובשת את הבגדים שבחרתי ממש עליי עכשיו. אני אראה לכם עכשיו את זה, כן, אתם רואים את זה בסרטון. אז מי שלא יודע, One Item זה בעצם חנות בגדים ישראלית באינטרנט. כל הבגדים הם עד 100 שקלים. המשלוח היה די מהיר, והבגדים ממש איכותיים, אני ממש אוהבת ללבוש אותם. יש להם שמות ממש דבילים ומצחיקים, קוראים נגיד לנעליים נעלי מקפצת בשלוליות, וכמו שאתם רואים זה בצבע כחול כהה, והמחיר שלהם היו 79 שקלים. והג'ינס, או יותר נכון, הטייץ, כן כן, זה טייץ וזה ממש נוח, אז קוראים לו טייץ סטייליסטית, והוא בצבע כחול כהה, והוא עלה 59 שקלים, ובעצם חולצה קוראים לה חולצת מועד א', והיא בצבע אפור, וכן היא עלתה 69 שקלים. אוקיי, אז הגענו לסוף הסרטון, ולפני שאתם הולכים, כן, אל תלכו, אם אתם רוצים לזכות בגיפט קארד של 100 שקלים בוואן אייטם, כל מה שאתם צריכים לעשות כתוב לכם פה, ממש פה מתחת בקופסה מידע למטה. כן. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי, אוהבת.